אתה הבנת? מה הבנת? אתה אופן יחסי. מה הבנת? שההבדל בין חקירה שמתבססת על היסטוריה, ארכיאולוגיה, מדע, החקירות האלה מתבססות על תצפיות. על פי התצפיות האלה אנחנו קובעים חוקים, ועל פי אנחנו קובעים דברים הם ככה או לא ככה, וזה הכל מחוץ עלינו. ופה מה שאנחנו לומדים, אנחנו לומדים להוכיח את הדברים על פי ההיגיון, על פי הלוגיקה שלו. ונתת דוגמאות של רצון, של אני או לא אני, ולזה אנחנו לא צריכים תצפיות, אנחנו יכולים להבין את זה בהיגיון, בלוגיקה. אמת, זה הכל. באופן יחסי, תמיד שיש לך כמה דברים, תנסה למצוא תשובה שאינה תלויה בתצפיות. ברגע שיש לך שאלה, תנסה להגיע לתשובה שהיא לא תלויה בתצפיות. שאתה אומר, לו יצויר שהיו עוצמים לי את העיניים, גם הייתי יודע את זה. לו יצויר שלא הייתי דובר את השפה, גם הייתי יודע את זה. לו יצויר שמוחקים לי את כל הזיכרונות שלי, גם הייתי יודע את זה. כי אם לא, זאת אומרת שכל מה שאתה יודע מבוסס רק על מה שאתה זוכר. לדוגמה. אוקיי, אז אם אתה סתם לדוגמה. אתה אומר שאני יודע מסיבת העצמי. עכשיו, אם אתה לא היית עושה תצפיות לדוגמה, נגיד, היום לא היית יודע מה שנקרא מחזור ה-DNA, או איך גוף האדם בנוי. למרות שאתה גם, מה שראית זה לא מה שאתה יודע. תקשיב, המחקר המדעי נותן לך מסקנות יחסיות, לא מסקנות מוחלטות, זה כל ההבדל. בסדר, אבל איך אתה דרך עצמך, בלי להשתמש עם שום דבר פיזי, יכול לראות לב, או לראות את מערכת הדם. אבל זה גם לא כל כך משנה, השאלה מה אתה מחפש. אם אתה מחפש תשובות מוחלטות, תחפש דברים שאינם תלויים בתצפיות חיצוניות. אם אתה מחפש תשובות יחסיות... אבל איך קבעת שזה שאתה קיבלת תשובה מוחלטת, זה ללא דבר חיצוני לך? מצד ההגדרה. אם אתה רוצה... אז אתה יכול להגיד, אני מחפש מצד ההגדרה, אבל מה זה מצד ההגדרה? אם אתה רוצה להיות בטוח ב-100% שמשהו נכון, ואתה אומר, אוקיי, ראיתי שככה ולכן ככה, אז אתה אומר, רגע, אבל זה תלוי בזה שראיתי, אם לא הייתי רואה, לא הייתי יודע שזה ככה. כן, בסדר. אז אתה רוצה רק מהצד הזה, זה עוד כלי כאילו מסוים. אבל אתה, לדוגמה, אתה לא תוכל לכאילו... התצפיות עוזרות לך לחשוב מה בא לך לחקור, אבל בעיקרון, אם אתה רוצה תשובה יחסית, אוקיי, ניתן לך דוגמה. אתה רוצה לדעת אם יש פה פיל, מה אתה צריך לעשות? להסתכל בעיניים, יש או אין. אבל אז אתה יכול להגיע לתשובה יחסית. ביחס לחוש הראייה שלי, אני יודע שאין פה פיל. רק ביחס לחוש הראייה. אבל אם אתה אומר, אני רוצה תשובה מוחלטת אם יש פה אין פה פיל, אתה יכול לדעת לפי מה אתה רואה, אולי מה אתה רואה לא מוחלט. אתה צריך לנסות להוכיח, בוא נוכיח, אוקיי. ההגדרה של החדר היא גודל X, ההגדרה של הפיל היא גודל Y, וזה לא יכול להיכנס בתוך זה, לכן הוכחה שאין פיל. זה דבר שהוא מוכח. לא ראיתי שאין פיל, אני יכול להוכיח לך שאין פיל, לא יכול להיות פיל. נתתי לך דוגמה. בגלל שאמרת ששום דבר... לא, נתתי לך דוגמה, תגדיר לי חדר, תגדיר לי פיל, ותראה שהגודל של הפיל לא נכנס בתוך הגודל של החדר. בסדר, זה בהגדרה הלוגית, אבל בהגדרה הלוגית אתה לא יכול להגיע לשום דבר. אתה לא יכול להוכיח כלום בהגדרה הלוגית. למה? מה אתה יכול להוכיח בהגדרה הלוגית? שאין פה פיל. מה? שאין פה פיל. אמרת שבהגדרה הלוגית שאין פה פיל, אבל אולי יש פה פיל. למה לא? לא לוגית. מה אמרתי מראש? שגם זה נכון, שמצד השכל הכל נכון, אני מסכים איתך. אבל מצד הזה גם אי אפשר להוכיח שום דבר. אבל בהנחה שיש לך כמה הוכחות, תעדיף את ההוכחה שהיא לוגית, לא את ההוכחה שהיא חיצונית. מצד האמת, שום הוכחה היא לא מוחלטת. גם בשכל, מי אמר שהשכל צודק? לפי הבנה שלי, כבכל כלי מדידה. אתה יכול לקרוא לזה שכל, אתה יכול לקרוא לזה לא שכל. אבל מה יותר בטוח לך, שהחושים שלך צודקים או שהשכל שלך צודק? אם אתה משפשף את העין. מה יותר בטוח? אם אתה משפשף את העין, אתה רואה מולך שני בני אדם. השכל אומר זה בן אדם אחד, העין אומר זה שניים, למי אתה מאמין? אתה רואה שניים, העין, השכל אומר לך אבל הוא אחד, מה אתה מאמין? אני יודע כזה לפי איך שאני רואה את התמונים, נגיד שאתה רואה רצפה בצבע לבן, ופתאום מישהו מראה לך תמונה שזה שני צבעים, איך אתה יכול לדעת? השאלה מאיזה נקודה? העין אומרת לך זה שני צבעים, השכל אומר רגע, אבל זה שני צבע אחד. השאלה, אם אני אומר, אם אני לוקח את הקנה מידה של העין, אז אני אומר כן, לפי מה שאני רואה. אם אני לוקח את קנה המידה של השכל, זה מה שאני רואה. אם אני רוצה לקחת את קנה מידה שאני לא יודע, אז אני לוקח את זה. כל דבר יש לו את הקנה מידה שלו, שעל פיו יש את הכללים ואת החוקים. השאלה, איפה אני רוצה להסתכל, ומאיפה אני רוצה להסתכל? אני מסכים, אני רק אומר שעדיף להגיע, אם אתה נגיד צריך לדעת מה משמעות החיים,
עדיף להגיע למסקנה הזו מתוך שכל ולא מתוך ספרים. זאת אומרת, אם נגיד, אתה אומר, משמעות החיים היא ככה כי עובדה שכתוב בתורה. אם לא כתוב בתורה, היית יודע את זה? לא. אז משמע שזה לא מחויב. מה משמעות החיים? איקס, איך אתה יודע, אני אוכיח לך. וואלה, זה שיותר מה עדיף, את ההוא שמבסס על דבריו על שכל, או את ההוא שמבסס על דבריו על כתוב? אני קורא לזה, מאיזה נקודה של כלי, כלי מדידה אתה רוצה להסתכל על העניין? אני מסכים. כמו הפילוסוף מסתכל ככה, המתמטיקאי מסתכל בצורה אחרת, הארכיאולוג מסתכל בצורה אחרת, כל אחד יש את השפה שלו, את הכלי מדידה שלו, והוא אומר, שום דבר לא נכון, יחסית, כל דבר נכון. מה שאתה אומר לא סותר שום דבר ממה שאני אמרתי. אוקיי. טוב, הבנו? יש. כן. הדוגמה להוכחה שכלית, כמו שאנחנו מתעסקים, דוגמה. מה אתה רוצה? דוגמה, לא משנה איזה דוגמה. אני אתן לך דוגמה, נגיד בן אדם אומר, אני רוצה לדעת אם אני אוהב או שונא מישהו. נגיד, אני אוהב את העבודה שלי או שונא. אז הוא מתחיל להביא הוכחות וזה. לוגית, אם אתה שם, זה אומר שאתה יותר אוהב משונא. ויש לך אופציה ללכת? כן, אתה שם? כן. אז מצד ההגדרה אתה יותר אוהב משונא. זה הכל, לא צריך לספר לי סיפורים. אם אתה שם... אתן דוגמה, נגיד שמישהו בא ומתחיל לספר לי, אתה יודע, אני אוהב את העבודה שלי כי ככה וככה וככה, אתה לא צריך להסביר לי, אני יודע שאתה אוהב את העבודה שלך, עובדה שאתה עובד שם. אל תבין לי סיפורים, לא צריך את הצפיות, הוכחות. אני אתה שם, אתה יכול לא להיות שם, אז אתה חושב ששם יותר טוב מלא טוב. זה הכל. אבל לא יכול להיות מצב שכאילו... למה? כי יש אנשים שבאים לספר לך סיפורים והם לא יודעים שיש שכל שאומר שהם לא צודקים. איך אני שונא את העבודה שלי ואני לא רוצה לעבוד שם, אני עובד שם. אז מי יותר חזק? מה שהוא מספר לי והוכחות, או העובדות? או השכל, רגע. הוא סתם מתלונן אותו בן אדם. יש דברים שהם מחויבים בצד השכל. אני, כשמישהו בא ומספר לי בעיה, אני בודק מה השכל אומר, לא מה הוא אומר. הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, השאלה מה השכל אומר. יש חוקים, יש למשחק הזה חוקים. אם אתה עושה משהו, אתה חושב שיותר טוב מרע. זהו, זה חוק. אם אתה תנתח, תראה שזה מחויב הדברים האלה. אמרת, אם... אתה עושה, ומה קורה אם נגרם לך? אם אתה חושב שאתה עושה בסדר, בסדר, טוב, בסדר, שואל, בסדר, בסדר, אנחנו מכירים את הסיפורים, ואם אין לך בחירה, ואם אתה לא קיים, ואם יש דינוזאורים... לא אמרתי את זה, לא אמרתי את זה. אמרתי, בן אדם עכשיו קיבל... לא, בן אדם קיבל עכשיו מחלה. זה לא בגלל... מהצד שיש לך בחירה, כן. אם אתה בוחר לעשות משהו, זה אומר שאתה חושב שהוא יותר טוב מרע. גם אם אתה תספר לי, לא, אני חושב שזה רע, ואני חושב שזה יכול להרס את החיים. נכון, אבל אתה משקר, כי אתה חושב יותר טוב מרע. מה, באמת? כן. נגיד מחר אני מקבל סרטן. מה כן? הוא יסביר. נגיד מחר אני מקבל סרטן. נגיד. עכשיו, אני לא רוצה את זה, כי נכון. גם הוא לא רוצה את זה לך. גם הוא לא רוצה את זה. איך? איך אתה, לפי מה שעקב אתה אמרת, אני חושב שזה טוב. אני אמרתי את זה. אתה שמעת אותי אומר שאם אתה מקבל סרטן זה טוב? מי אמר שאתה יכול להוכיח את זה? שאם אני עכשיו הולך לעבוד... מי אמר שאתה יכול להוכיח את זה? אה, אם אני... טוב. לא, אבל אני לא טענתי את זה, אני רק באתי להגיד... אני נתתי לו דוגמה לדברים שאתה יכול לדעת אותם מצד השכל. אוקיי. אם אני רואה בן אדם שלא מחליט, זה אומר שעדיף לו להיות בספק. זה דברים שהם נכונים מצד ההגדרה, זה לא משנה מה הוא יספר לי, הוא יכול לספר מה שהוא רוצה, יש... אם אדם שלא מחליט? נראה לך דוגמה, דוגמה. תן דוגמה על המחלות עכשיו, מה שאמר סרטן. מה הוא רוצה שאני אוכיח לו? לא יודע, תן דוגמה עכשיו שזה למה לחצתם אותי. מה, זה אומר שאם בן אדם חולה... אם נגיד לדוגמה, הוא אומר עכשיו לחצתם אותי, זאת אומרת שהוא חושב שסרטן זה רע. גם הוא יגיד, לא נכון, אני בכלל לא מפחד מסרטן, סרטן זה טוב, לא אכפת לי שאין לי סרטן. אתה אמרת, לחצתם אותי על הסרטן, יפה. לחצתם זה התנגדות, התנגדות, סרטן, שווה, אתה לא רוצה סרטן. נכון. לא משנה מה תספר לי, לא, אני לא התכוונתי, זה נפלט לי, אוקיי, ואם בן אדם קיבל את הסרטן, אז מה, זה לא שהוא רוצה אותו מאיזה מקום? זה מה ש... כמו נגיד מישהי בא ואומרת לי, תקשיב, אני לא אכפת לי מהאקס שלי, לא אכפת לי מכלום, והיא ממשיכה להתכתב עליו, והיא ממשיכה להתכתב איתו. כן, אמרתי לו שהוא לא מעניין אותי, אמרתי לו שככה. זה דבר, הוא עדיין נותן לעניין. לא סיפרו לי עליך, שום דבר. לא, לא קשור, זה עדיין נותן לעניין, אבל זה בהתחלת פרידה, הפרידה יכולה להתחיל גם שנה לפני. אם היא אומרת אני בהתחלת פרידה, סבבה, אבל היא אומרת אני כבר לא, שכחתי לא אותו, אני לא רוצה אותו, והיא עדיין מתכתבת איתו. אבל אף אחד לא הולך עם שלט ביד אני בהתחלת פרידה. היא רוצה, קודם כל היא רוצה שתתייחס אליה גם, באיזשהו מקום, כן. אני שמח. מספר טלפון שלך גם קל.
טוב, אנחנו הבנו, באתי להגיד שבעיקרון, אם יש לך כמה תפיסות, ותפיסה אחת מבוססת על ממצאים שכליים, סלש לוגיים, אם אתה נגיד מחפש את האמת, אתה אומר, אני רוצה לדעת את האמת. למה אני רוצה להרגיש טוב? למה זה? לא, כל מיני כאלה. ואתה מתחיל למצוא תשובות, כי ככה, רגע, לא יצויר שלא הייתי יודע את זה. עדיין התשובה הזאת הייתי חושב שהיא נכונה. האם הדבר הזה נכון מצד עצמו?